אנחנו נמצאים פה בעוד השרון, רחוב בית אורן. עסקה, בניין מדהים, עסקה שאתה יזמת למעשה. בוא תספר לנו על העסקה, איך הגעת לזה, מה היו הקשיים בדרך, מה למעשה הייתה התוצאה. טוב, אז תראה, קודם כל אנחנו מדברים פה על בניין של 10 דירות, כמו שאפשר לראות, אם תעשו סיבוב בשכונה, הגמרים פה ברמה הכי גבוהה שיש. בניין מדהים. היה לנו פה הרבה מאוד שעים, אני אספר על זה עוד מעט. תכלס, בוא נדבר על העסקה, מבחינת מספרים, מבחינת צועה, מה העסקה הזו הניבה? תראה, רק הקרקע, בלי לעשות כרגע שום דבר, נקנתה בזמנו, שאני אומר בזמנו, זה לפני 5 שנים, בפחות מ-600,000 שקל קרקע ליחידה. היום, בלי לעשות שום דבר, קרקע ליחידה הכי פשוטה בבניין, לא מדבר על הדירות המיוחדות, מתחילה מ-1.5-1.6. זה בלי לעשות שום דבר. הדירות פה בפועל צפינו לפי הערכת אקסל שלנו, שנמכור דירה פה רגילה ב-3 מיליון, 3.2 מיליון. בסופו של דבר, קודם כל חשוב להגיד, הדירות הכי קטנות פה מתחילות מ-150 מטר בקומה ראשונה. נמכרה פה הדירה היחידה בינתיים בקומה ראשונה, לפני פחות משנה, ב-4.25 מיליון. פער עצום ממה שחשבנו, הקפיצה פה הייתה משמעותית במחיר. הניתוח שוק שעשינו בסופו של דבר שבר את הציפיות. עסקה מדהימה עשית פה, יזמת, אבל חשוב לי להעביר מסר לכל מי שרוצה להיכנס לתחום המדהים הזה. בסופו של דבר, את הפוטנציאל של הנדלן כולם יודעים, אבל חשוב להבין שיש קשיים, ומי שלא ידע שיש גם קשיים בדרך, מתישהו ירים ידיים. בוא תספר לנו על העסקה הזו, מה הקשיים שהיו לך פה. תראה, היה אין סוף קשיים. ואיך התגברת עליהם. בדיוק, היה אין סוף קשיים. בסופו של דבר פתרנו את זה, הנה הבניין עומד, אבל זה לא כזה פשוט כמו שזה נראה. למשל, רכישת הקרקע היה לנו פירוק שיתוף. היה לנו פה בעיה שרכשנו רק שברי קרקע. היינו צריכים להוציא החוצה חלק מהבעלים שנשארו בעלים היסטוריים על הקרקע. אחרי זה בנושא המימון, היה לנו למשל חבר קבוצה שהוא מרוויח 50 נטו בחודש. אבל מה? החברה רשומה באיי הבתולה. כשאתה בא לבנק שהוא מקובע במשכנתאות ואומר לו, הכסף מגיע מחברה שרשומה באיי הבתולה ואין לך רישום, יש לך בעיה מאוד גדולה עם זה, בסופו של דבר מזרח היה מוכן לקבל את זה. היינו פה בעיה גם עם החניון, קיבלנו בסופו של דבר את המימון בדיוק באוקטובר איך שמתחילים. אז התחלתם ביצוע. לחפור בגשם? התחלנו לחפור, בדיוק כשהתחילו הגשמים, יש לך עכשיו בעיה שאתה בביצוע, לא יכול לחפור כשיש גשמים, עיכב לנו מאוד. אתה רוצה עוד משהו? כשחפרנו את החניון, עוד לפני שחפרנו את החניון יותר נכון, כשעוד היינו בשלב ההיתרים, תוך כדי משנים לך תקנות ודרישות. אז תאמר מה שאתה אומר בסופו של דבר, הנה, אנחנו רואים פה פרויקט מדהים, אבל בדרך מנית רק חלק מהקשיים, וצריך לדעת להמשיך, צריך לדעת לא להתייאש, צריך להבין שזה חלק מתוך התהליך, כדי לראות בסופו של דבר את התוצאה. ממש ככה, וכדאי לך גם לדעת הקשיים האלה לפני שנכנסת. אם מישהו היה אומר לי מראש, היה לי הרבה יותר קל פסיכולוגית להתנהל עם זה. היום שאני כבר יודע בדיוק מה צריך לעשות ומה לא, אז הרבה יותר קל לי לעסקה השנייה. אבל עסקה ראשונה תמיד הרבה יותר קשה. ...